האמת שאין לי מושג אם ראיתם את הביקורת הקודמת שלי ברק בשר. נגיד את זה בצורה עדינה. הייתי במסעדות טובות יותר, אבל היה בסדר, בינוני פלוס. למה אני חוזר אליהם? האמת שחיפשתי כמה מסעדות מעניינות למשלוח, והפעם נתתי לפטרונים שלי לבחור. כי הרגשתי עם הביקורת הקודמת היה לי קשה לשחרר אותה, באמת היה לי קשה לשחרר אותה, כי נתתי ציון קשה מאוד למשלוח נוראי, אבל מצד שני הייתה גם מסעדה טובה לפני. בקיצור, אמרתי, הפעם אני זורק את הכל על הפטרונים, נתתי להם כמה אפשרויות, והם בחרו שהביקורת תעשה פה. יש להם עסקית, דרך אגב, מדהימה מבחינת המחיר, נגיע לזה בסוף. אני הולך לקבל פה סטייק סינטה. הם אפילו הזהירו שבמשלוח מידת עשייה משתנה לכיוון למעלה כמובן. אז רציתי כמובן להזמין רר בשביל לקבל מידיום רר בסינטה, אבל לא היה רק מידיום. אז נקווה שזה לא יהיה well done, אלא medium well, שזה עוד איכשהו דבר שאני יכול לקבל. אמפנדוס, למנה ראשונה, שאני מת על אמפנדוס, ואני אכלתי אותם בארגנטינה, חלק מהבטן הזאת זה אמפנדוס. מה עוד לקחתי? אני כבר אין לי כוח להביא את המשקל שלי. אני כבר מראש אומר לכם, הצ'יפס הזה לא טעים. אמנם לא ספוק בשמן, אבל זה כאילו הכין אותו בלי שמן. זה לא תוספת, זה כאילו צ'יפס אחד גדול שחתכו אותו להמון דפוסים. הנה אמפנדס. טוב. כרגיל, נשאר להתאפק, חייבים להביא לי מיונז וקטשופ, זה נורא. והסטייק. תראו, אני הולך להשתנות את הכל, כל הקונספט פה הולך להשתנות, כי הקינוח יכול לחכות, גם האמפנדס, אבל הסטייק לא. לכן אני הולך לפתוח עם הסטייק, והנה הסינטה שלי, 250 גרם, ואנחנו, דרך אגב הבאתי סכין ליול, ריח טוב דווקא, סכין ליול, הסכין האהוב עליי, גם מזלג ליול, אבל הסכין שלהם בעיקר חותך היטב, ואנחנו פותחים עם הסטייק מיד, לפני שאנחנו בכלל מתעסקים עם דברים אחרים שלא נחכה, כי אני לא יודע מה קורה לו פה. טוב, האמת שסידרתי לי את זה פה על הצלחת, זה ממש מזכיר לי את לאנטריקוט בפריז, כי גם שם הצ'יפסים מאוד דקים, אבל לא נופלים. נו, בושה. לא, זה מצחיק בכלל לשלוח לי את הפלסטיק הזה. כאילו, מה אתם מצפים? שאת הסטייק שלכם אני אחתוך עם סכין פלסטיק? נו, באמת. פתח כאן. אני נוהג לאכול סינטה, במקרה הכי גרוע מידיום, עדיף לאכול אותו, נגיד לא רר, אבל מידיום רר. אבל לא הייתה לי בכלל את האפשרות בחירה הזאת, אז שמתי מידיום, ואני כבר רואה שקיבלתי אותו מידיום well, אולי well done, אני מקווה שמידיום well. לפני שאני מדבר בכלל על הבשר, יש פה בעיה קשה של מלח. זה מלוח ברמות, לא יודע אם זה מהכשרות, אין לי בכלל מושג אם יש להם כשרות. אני אנסה קצת למתן את המלח עם קצת צ'יפס. קשה כמו אבן, במיונז סינתטי.
האמת שראיתי את התפריט שלהם, שראיתי ששולחים סטייקים הביתה, ולא רק סינטה, כל מיני אנטריקוטים וכולי, מוכנים. יש פה הימור קשה מאוד, וגם אולי קצת יוהרה, כי עדיף לקבל מהם סטייק טוב ולהכין אותו לבד, כי 40 דקות מזמן ההזמנה ועד שזה מגיע לפה, מה חשבתי שאני אקבל? עכשיו נכון, אני משלם מחיר זול יחסית, באמת, זה מחיר אטרקטיבי לסטייק במסעדה, אבל הדבר הזה סוג של סוליה, באמת, כי בשר, וכל מי שמבין בבשר, מבין גם שאי אפשר לשלוח סטייק במשלוח, בטח שזה לוקח 40 דקות. כאילו, מה חשבתם שיקרה? הרי במהלך הצלייה הבאתם אותו רק למידיום, כי זה המינימום שנתתם. הבשר המשיך להיות במיצים שלו בתוך איזו קופסת פלסטיק לעוד חצי שעה, הגיע לפה, זה הצ'יפס הזה, חסר טעם, חסר פריחות, חסר כלום, ואני האמת מתבאס גם, אני מתבאס כאילו שאני הגעתי לאיזושהי סיטואציה, ואני משתף אתכם בזה, אני רציני עכשיו, הגעתי לסיטואציה שאני כאילו קוטל משלוחים, וזה כבר שבוע אחרי שבוע. אבל למה אני צריך להוציא את הכסף הזה? למה? למה אני צריך להוציא את הכסף הזה? אם אני מקבל דבר כזה. תביאו לי זה כבר עדיף לא מוכן בכלל, ואני כבר יכין לי לבד, חבל על הבשר וחבל על הפרה. וחבל על הסכום שהוצאתי מהקופסה היפה שלי, שנאלץ לחתוך סוליה. ועכשיו נעבור למנה הראשונה, אמפנדס. על פניו, בלוק הם נראים עבודת יד, באמת, נשבע לכם. כן? כל אחד שונה מהשני, שזה כבר כיוון חיובי. יחסית הוא עבר טוב את המשלוח, אבל כמות הבשר בתוכו עוד קטנה. זה כאילו כיסון ריק. נו. תראו, זה באמת גורם לי עצב גדול, שנתח כזה יפה הולך פשוט לפח, אתם מבינים את זה? אני לא יודע אפילו מה אני יכול לעשות, אולי אתם יודעים מה, אני יכול אולי לחתוך את זה, אני חוזר בי, רצועות דקות, ואני אבשל את זה, לא יודע, אשתמש בזה כמו איזה הבשר הכי זול, בשר שריר כזה שאני אעשה איתו איזה תפשיל. זאת לא הייתה הכוונה, והגענו לכינוח שנורא מעודד לאכול אותו, כי רשום לי שיש פה סוכר ברמות גבוהות ושומן רווי בכמות גבוהה במיוחד. איזה כיף. מכריחים מסעדות לרשום על המוצרים שלהם דברים כאלה? אני חייב לבדוק את זה, כי אני לא זוכר, טוב, אני כבר אין מסעדות הרבה זמן, אבל אני לא זוכר דבר כזה. ואז אני גם שואל את עצמי, רגע, אתם קונים את זה אולי באיזה סופר, ומביאים לי לאכול את האוריאו הזה? לא, אנחנו לא נשתמש בליול. ליול, נגיד פעם אלף, כפר בצרפת, עבודת יד שמייצרים סכו"ם מדהים, זבוב, זה לא שאני עושה פרסומת, אין את זה בכלל בארץ לפי דעתי, ודי השארתי שם משכנתה. עכשיו, הדבר הזה קניתי לפני 15 שנה באיזה טיול שם. תראו איזה יופי. זה הדבר היחידי שמעודד אותי בארוחה הזאת, הסכו"ם שלי. כל השאר פה, טוב. אז אנחנו נאכל את הקינוח אוריאו בתוך הפלסטיק הזה. קיבלנו אוריאו באמת, יפה. לא נורא, כמו שחשבתי. לא כזה תעשייתי, נחמד. לא. לא נעים לי כבר, באמת לא נעים לי בתקופת הקורונה לבוא ולתת ציונים כאלה למקומות, אבל אני חושב שזה חלק מהעניין. אני בטוח שאם הייתם מזמינים במקום כזה את הסטייק ואת הזה ואת הזה ואת כמו שאכלתי ומשלמים את זה, א', הייתם מאוד מאוכזבים, וב', אני בטוח שהמקומות, אני גם יודע שהמקומות שאני עושה להם ביקורת, רואים את הביקורת, אם יש להם שכל, הם גם מתקנים, ויש כבר כאלה שתקנו, ואנחנו נחזור לביקורת חוזרת, אבל בואו נגיע לחשבון.
173 שקלים עלתה ארוחה. שימו לב, אני שילמתי כמובן טיפ על המשלוח, עוד 16 שקלים, אבל הדבר המרגיז באמת, אני הייתי אמור לקבל גם משקה בעסקית הזאת של קוקה קולה, לא קיבלתי. פשוט המשקה לא הגיע, שלא לדבר על שאר הארוחה שהייתה די זוועה. אני לא יכול לתת יותר מ5.5 לארוחה הזאת. עזבו את המחיר שהוא באמת נחמד, אבל מה זה שווה? לא שווה לא את הסטייק שהוא לא אכיל, לא את הצ'יפס שהוא לא אכיל. אמפנדס בסדר. בקיצור, זה הציון. 5.5 במדד שלנו.